שלום, חברי צבי מסיני, חלוץ, שלום אורי. חלוץ תעשיית ההייטק בישראל וחוקר בעיות קשות. השיחה שאנחנו נקיים עכשיו היא איך להקטין את השנאה בין האסלאם ליהדות. בבקשה. אני בעבר דיברתי הרבה על איך להקטין את השנאה בין הפלסטינאים ליהודים ברמה הלאומית. כמובן שהקטנת השנאה הזאת יכולה לעזור גם בממדים אחרים, אבל עדיין רמת השנאה כל כך עלתה בזמן האחרון, עם תופעות שאנשים חשופים להם, גם המלחמה, גם טורקיה שמתחילה לעשות בעיות, גם האיום המצרי שמתפתח, גם התוכנית של טראמפ שמרגיזה חלק ממדינות ערב המסוכנות יותר, שלא לדבר על איראן. כן, אז השאלה היא, נגיד שכבר הרגענו את העניין הלאומי, איך מרגיעים את העניין הדתי, איך מחסלים, מקטינים את השנאה בין היהדות והאסלאם. זאת נקודה חשובה, והדבר הזה לא התחיל ב7 לאוקטובר, וגם לא ב15 באפריל 48, הוא התחיל הרבה קודם, זמן קצר אחרי שהתחיל להיווצר האסלאם. כן, ופה צריך קצת רקע גם על היהדות, כי הייתה תקופה שהייתה גם שנאה גדולה בין הנצרות ליהדות, היום היא יותר קטנה, היא מתעוררת גם בגלל כל מה שקורה, לא במידה איומה, אבל גם זאת בעיה. כן, איפה הדברים התחילו? אני חוזר קצת אחורה, לכאורה לא קשור בכלל לאסלאם לרגע. בתקופת בית שני, נעזוב את ממלכת ישראל, ממלכת יהודה, קיימו פחות או יותר מצוות, לא מספיק, ואז קיבלו עונש של גלות קטנה. ויש הבטחה בספר דברים פרק ד' בהתחלה, לכבוד זה שאנחנו נכנסים לארץ מהמדבר, אחר יציאת מצרים, שאם לא נקיים את המצוות, כן, אם נחסיר או נוסיף, וזו נקודה מאוד חשובה, העניין של הוספה, אז לא נזכה להישאר בארצנו. והחטאים בזמן בית ראשון לא היו גדולים, בגלל זה הגלות של יהודה הייתה קצרה, של ישראל עד היום היא עוד רחוקה מלהסתיים, אבל הזמן מתקרב. אבל כאשר הייתה גולה והיהודים חזרו לארץ, פחות או יותר חצי, אז החליטו להיות הדוקים, שזה השורש של הדוקים, הדוקים במצוות, כדי שלא יקרה פעם נוספת. כן, הדוקים שהפך לאדוקים זה כמו הדריאנוס שהפך לאדריאנוס. ככה זה היה. בכל מקרה, ככה התחילו. ואז בא עזרא הסופר, והתקין את תפילת 18. אבל בספר דברים כתוב שאסור להוסיף. והוא הוסיף, הוא היה הראשון, לפחות מצאתי, שהוסיף. אולי בהתחלה לא החייבו להתפלל את כל היהודים, שזה בסדר, מי שרוצה שיתפלל, מה שרוצה, יש לנו בחירה חופשית. אבל אחר כך אמרו שזו חובה, שיהודי חייב להתפלל את זה. אחר כך, בזמן החשמונאים, שהייתה הצלחה פה מול היוונים, אז לכמה רבנים, שכמובן לא תרמו יותר מדי למלחמה כמו היום, עלה השתם למוח, והם החליטו שהם מספיק חשובים, בשביל להוסיף עוד דברים, ולא הסתפקו רק בתפילת 18, אלא גם בדברים נוספים, שהלכו והתחזקו בהתחלה מעט. האגו הזה הדביק גם את מנהיגי הלוחמים בזמן המצור לירושלים, ששרפו את כל היבול שהכינו למצור, ואז העיר בסופו של דבר נכבשה,
כ2 מיליון מתו בעיקר ברעב, פחות בלחימה, אפשר לפרט, זה לא חשוב, ובית המקדש נחרב ונשרף. ואז, בנוסף לכל החטאים שהיו קודם, אמרו, אין בית מקדש, נפסיק את הקורבנות. הקורבנות זאת מצווה, ולפני שהבית המקדש הראשון היו מקריבים בבמות ברחבי הארץ. ברגע שאין בית מקדש, לא חזרו לבמות, אלא אמרו במקום פרים, נעשה תפילות. החסירו מהתרי"ג אחת, והוסיפו עוד אחת. ברגע שהחסירו אחת, התרי"ג הפך לתרי"ב, שזה תרי"ב. ומאז היהודים תמיד רבים אחד עם השני, והיום אולי זה בסיום. ונוסף לזה, אבל החטא הגדול הוא כל האספות. אוקיי, יצאנו לגלות בגלל הדברים האלה, לא בגלל שום דבר אחר, ואז הרבנים לא חשבו שהם לא בסדר, חשבו שלא מקיימים מספיק. ואז התחילו להחמיר, ולהחמיר ולהחמיר. במקום לא תאכל גדי בחלב אמו, אז אסור שום בשר וחלב. שמא נפספס. וכמובן שבאו מכוניות או בא חשמל, אז אף אחד לא אמר כלום. לא היה שום דבר בנושא הזה, אבל ליתר ביטחון הכל אסור בשבת. כן, ואז עם כל הדברים האלה, כל ההחמרות, הפכו את היהדות לדבר מגוחך. לא הייתה חסרה גם אנטישמיות, כי הרבנים עם האגו, כאשר ישוע עשה ניסים, מרוב קנאה החרימו אותו, ובסוף הוא גם עלה על הצלב. כמובן על ידי הרומאים, אבל זה לא משנה. השנאה והקנאה שהובילו הרבנים, הייתה תמיד שם, וזה בין היתר הסיבות לשנאה בין הנצרות ליהדות. יש עוד הרבה דברים אחרים, שזה כרגע, זו כרגע הבעיה קטנה יחסית. אבל אחר כך, בהמשך, היו יהודים ורבנים גם בחיג'אז, ושמוחמד, מוחמד גדל בבית ערבי יהודי. מה זאת אומרת? ערבי מקורייש שהתגיירו. גם סבא שלו, עבד אל-מוטלב, שגידל אותו, כי אבא שלו נפטר כשאמו הייתה בהיריון, וגם הדוד שלו, הסבא של עלי, שניהם היו ערבים בדת היהודית. אחד הסיפורים ששמעתי פה בארץ, זה שהסבא לקח את מוחמד לסיבוב של מסחר פה בשומרון, שמעתי ממישהו מבידיה, שלפני שהם חזרו, הם באו לרב לבקש את ברכת הדרך. כאשר מוחמד גדל בבית סבו, היה לו מורה יהודי, רב שפחות או יותר כל מיני דברים ביהדות, כאלה שהזכרתי צרבו לו, שקראו לו כעב בן עכבר. וכעב בן עכבר היה מספר למוחמד בגיל צעיר את הסיפורים מהתורה, מה קרה לבני ישראל וכולי, דברים שאחר כך נכנסו לקוראן. והיה רב שני, עובדיה בן שלום, שהם קוראים לו עבדאללה אבן סלאם, שהוא היה משבט קיינוקה, אחד השבטים שבהמשך מוחמד חיסל את הגברים שלהם, והוא הבין מהר מאוד שמוחמד הוא נביא. מה זאת אומרת? מוחמד היה מדיום והיה מקבל מסרים מהמלאך גבריאל. ועובדיה בן שלום הבין את זה, חשב שיש פה הזדמנות להפיץ את האמונה באלוהים, ואמר, ניקח את מוחמד שיפיץ את המצוות של בני נוח לכל אלה שעדיין לא מאמינים באלוהים. מצוות בני נוח זה 5 מצוות הלא תעשה ב10 הדיברות, ועוד 2, אחת שקשורה לשמירת חיות. היו פעם שלא היה מקררים, ורצו לשמור על הבשר טרי, היו מורידים לבעל חי איזה חלק מהגוף,
נותנים לו להחלים ולשמור על יתר בשר שהוא בחיים. וזה אסור לפי בני נוח, ויש עוד אחת, 7 מצוות. זה מה שהוא עשה. אבל למרות שמוחמד היה נביא, ואני אפרט קצת תכף, הרבנים עוד פעם עם האגו לא קיבלו אותו. כל פעם שמוחמד היה מקבל מסר מהמלאך גבריאל, בסוף היה נופל, בסוף המסר. וראינו פה תופעה כזאת, הייתה מתקשרת בגליל, שנפגשנו איתה יהודים ופלסטינאים מאום אל-פחם ומקומות אחרים בצפון, היא הייתה מתקשרת את אלוהים, וכל פעם, ככה שהתופעה הזאת של אי התאמת אנרגיות, ידועה בזמן תקשור, וזה מה שהיה בין מוחמד למלאך גבריאל, שהוא היה נופל, מתעלף בסוף התקשור. לא תמיד בכלל הוא ידע מה אמרו, היה לו יתום יהודי שהוא אימץ אותו בשם זעיד, שלהבדיל ממוחמד שלא ידע קרוא וכתוב, וגם לא היה שום כתב ערבי מאומץ ומקובל, זעיד את מה שמוחמד קיבל מהמלאך והוא הוציא מהפה שלו, אפילו אם באותו זמן הוא היה ער לזה או לא, היה רושם את זה על עלי בננה, בערבית, אבל, כי זה מה שמוחמד הבין, אבל באותיות עבריות. יותר מאוחר, עובדיה בן שלום לקח את הנבואות האלה, ועוד דברים שהוסיף כבן עכבר בסיפורים מהתורה, ועשה גרסה ראשונה של הקוראן. כאשר הייתה מוכנה, אז עובדיה בן שלום נכנס לבאר, ומוחמד משך את הקוראן בחבל מהבאר, ואמר, קיבלתי את זה משמיים, והשאיר שם את עובדיה בן שלום כמה זמן, עד שיותר מאוחר הוא יצא. זה מה שהיה, אבל בגלל שהרבנים לא קיבלו את נבואתו של מוחמד, הם לא צריכים לקבל את דעותיו, אבל זה שהיה נביא ולהתייחס אליו, בהתאם, לא רצו, זלזלו, אמרו שיש לו מחלת הנפילה. זה מה שקרה בסוף התקשורים שהוא קיבל. וזה כמובן יצר שנאה. לפני שאני ממשיך הלאה, אני לא מומחה גדול לקוראן, אבל קצת אני שמעתי את מה שרלוונטי. כבר בסורה השנייה של הפרה, יש נבואה על ההתנתקות. על בני ישראל, חלקם מאמינים, וחלקם לא מאמינים. והם יריבו ביניהם ויגרשו איש את רעהו ממושבותיהם. כן, זה כתוב בסורה השנייה. ואחר כך, בסורה 17, שנקראת על ישראל, זאת אומרת, לישראל, כתובים כמה דברים חשובים, ששווה לדבר עליהם, אבל כרגע זה פחות חשוב, אבל אחד הדברים כתוב, אתם תחזרו, כלומר זה סורה לעם ישראל, סורה 17, אתם תחזרו לארצכם, ואז ינסו לשלול את זכויותיכם, כן, זה מה עשתה המאפיה הפלסטינאית לדורותיה, וחלק מכם יאמינו, וחלק לא. ואם אלה שיאמינו לחוסר זכויותכם, שהכוונה לשמאל לסוגיו, גם כאלה שנקראים מרכז, אם הם ישלטו, אתם תאבדו את הארץ ויותר, אני לא אעזור לכם, זה יהיה הסוף של עם ישראל. זה כתוב גם שם, הנבואה הזאת. אבל היה למוחמד עוד חבר יהודי שקיבל את הכינוי תמים אלדרי. מה זאת אומרת, התמים, או אפילו המוצק של הדירה שלי, של הבית שלי, שהוא היה יהודי שהיה מגדל גפנים ליין במכה, ובאחר שמוחמד אסר באיזשהו שלב על שתיית יין, זה לא היה מההתחלה בדיוק, אז הוא
אמר לתמים אלדרי, תעשה את עצמך מתאסלם, ואני אתן לך 7 מקומות בחברון. כן, וחברון נכבשה על ידי הערבים רק ב-1538. ומוחמד מת לפני זה. זאת אומרת, הוא ידע מראש שהוא יכבוש את המקום. כן, אז יש כמה נבואות, אני לא מומחה גדול לזה, אבל אין ספק שמוחמד קיבל מסרים והוראות אמיתיים, כולל נבואות, והיהודים, הוא ניסה שהיהודים קבלו את הדת שלו, אבל יכלו להגיד לו, כמו שהיה רעיון מראש של 7 מצוות בני נוח, אתה השליח של אלוהים, אנחנו, יש לנו את המצוות שלנו, אתה תיתן לאחרים את מה שמתאים לאחרים. אז ברגע שנוצר סכסוך עם היהודים, עם חלק מהיהודים, כלומר לא עם שני הרבנים שהלכו אותו ועזרו לו, אז התחילה האלימות, שמאז המשיכה עד היום. אבל לא תמיד הייתה כל כך גרועה, אני תכף אפרץ. אבל בקוראן כתובים כמה דברים רלוונטיים שמסבירים. בסורה 9, בעברית, פסוק 30 ו-31, כתוב שעל החטאים של היהודים והנוצרים, הנוצרים עשו את ישוע לבן אלוהים, והיהודים עשו את עוזייר. עוזייר זה עזרא הקטן לבן אלוהים. בפסוק אחרי זה כתוב שיהודים הקשיבו לחכמים שזה הרבנים ובגדו באלוהים. מה זאת אומרת? אותו החטא שעזרא הסופר החדיר, ומאז היהודים שנאמר להם שיקשיבו למנהיגים שלהם, נגררו לכל החטאים האלה של מצוות היתר, שאסור לחייב, מותר תמיד לעשות מה שרוצים, כמובן אם זה לא אסור, אבל אסור לחייב שום דבר מעבר לתרי"ג, ואז הפסוקים האלה נועדו לעניין הזה. בהמשך, מוחמד אמר, ברגע שהוא לא הסתדר עם הרבנים ועם מנהיגי היהדות, בהתחלה הוא רצה שירושלים תהיה המרכז, אבל אז הוא העביר את זה למכה, והוא אמר, אנחנו הערבים נהיה בני נוח, אנחנו צאצאי ישמעאל, שזה גם סיפור מעניין לא לעכשיו, ואנחנו אין שום סיבה שנהיה פחות מהיהודים, מסורים לאלוהים. הוא לא הכיר את כל המצוות, אז הוא לקח קודם כל את התפילות, התפילות שממילא מיותרות, הוא לקח, אתם 3, היהודים, אנחנו 5, אתם מתנענעים, בזמן התפילה אנחנו נשתטח על הרצפה, ברמה כזאת או אחרת. אנחנו יותר מסורים לאלוהים מכם. נראה לכם. זה מה שהוא הכניס. והבעיה הכי קשה, זה שהאדם הוא פאר היצירה של אלוהים. ברגע שככה משפילים אותו, צריך תמיד צניעות, אבל שככה משפילים את האדם, זה פגיעה ביצירה של אלוהים. אין צורך בכלל בכל הדבר הזה. מעבר לזה, שאין צורך בכל התפילות בכלל. אז זה היה דבר אחד. דבר שני, המעשר. על הערבים המוסלמים שקיבלו את האסלאם, הוא הטיל מעשר שנקרא אושור בערבית, שאגב בארץ אף פעם לא היה, כי אין פה כמעט לגמרי ערבים אמיתיים, ועל האחרים הוא הטיל 20%, שזה החראג', למי שהיה מגדל והיה לו יבול. על הדימים, על אלה שהם לא מוסלמים, הוא הטיל גם ג'יזיה, שזה מס גולגולת, בגלל שהם לא חייבו להילחם. כן, זאת אומרת, בתור דוגמה שהחרדים צריכים לשלם על זה שהם לא משרתים, לא לקבל תמיכות. אבל נחזור לכל העניין הזה.
כאשר, עוד דבר נוסף, זה הצום של יום כיפור. אתם שמים יום אחד, ולפני זה יש לכם את הימים הקשים בין כסר לעשור, בין הראשון לתשרי לתשיעי לתשרי, אנחנו נצום 10 ימים. את כל הכסר בעשור אנחנו נצום. אוקיי? הם גם אימצו את הלוח העברי, לוח השנה, אבל כמובן שכחו להעתיק את העיבור. ואז אחרי שפעם אחת שמו 10 ימים, ועוד איכשהו החזיקו מעמד, שנה אחרי זה, השנה העברית היא בדרך כלל, אם לא מעוברת, 355 ימים, שזה הגימטריה של שנה, ובמקום 365 זה הלוח הגרגוריאני. מה זאת אומרת? שלפי זה, תחילת תשרי התחילה 10 ימים קודם אחרי שנה. אז הם לא ידעו מה לעשות, אם לצום לפי הלוח הערבי, או לצום לפי הלוח הגרגוריאני. אז הם שמו גם וגם. אחרי עוד שנה, עוד פעם זז 10 ימים קדימה. אז כבר שמו 3 פעמים 10 ימים, זאת אומרת חודש, זה הצום של הרמדאן. זה עוד אחת המצוות שהרבה מקללים, הרבה שחוגגים את זה מקללים, כי אם מצבם לא גרוע, הם צריכים להזמין את האחרים. וזה עולה להם הרבה כסף, והרבה בלגן, שלא לדבר על זה שכל החודש הזה, היכולת שלהם בעבודה היא ירודה. ויש כאלה שבכלל לא הולכים לעבוד בחודש הזה. כן, כל הדבר הזה זה הגזמה פראית. אז אלה עיקר הדברים שמוחמד העתיק מהיהדות, ודאג להראות שהם יותר קדושים מהיהודים, יותר קרובים ומקריבים לאלוהים מאשר היהודים. אבל יש עוד דבר אחד, מאחר שישמעאל נימול רק כשיצחק נימול, או שנה קודם, תלוי בגרסה, אז אצלהם מותר למול עד גיל 13. כן, זה עוד שינוי שעשו, כי בקוראן לא כתוב שיותר מאוחר על עקדת יצחק, זה היה יצחק, משאירים את זה פתוח לפרשנות, ואומרים, זה לא כתוב, אבל אומרים שזה ישמעאל, הבן הנבחר. יופי. אז בגדול, ככה נוצרה החמרה שבאסלאם. אבל כאשר, ומאז התחילו סכסוכים, יש את מוחמד חיסל 3 שבטים, את הגברים לא בבת אחת, בדרגה, בהתחלה 1, אחר כך 2, חלק ברחו, את הנשים לקחו לשפחות, ואת היהודים, את הילדים הסלמו, וגם עשו מהם משרתים, וככה התפתחה השנאה. החליף אומר, והוא לקח, הוא צר על העיר חייבר, בזמנו שהייתה בממלכת חמייר, והייתה בחיג'אז, רוב ממלכת חמייר הייתה אז בתימן בדרום, ואני לא אכנס כרגע לסיפור. צבי, כן, כן. שתגמור את זה בחצי שעה, אנחנו כבר 3/4 שעה. אז נצטרך שעה, זה נושא כבד, עוד 15 שעה אנחנו גומרים. אוקיי, 15 שעה כי אני צריך ללכת. בסדר, כן, כן, לא יותר. קדימה. ואז, אבל הוא לקח מהם מס חרד של 50%, כדי שישארו. הוא לא הצליח לכבוש אותם, אבל עשה להם מצור והם נכנעו. כן, לא היה אז את ביידן. בכל מקרה, מה שהיה בהמשך זה החליף אומר. החליף אומר אמר לא יהיו 2 דתות בחיג'אז, ואז הוא גירש את רוב היהודים לדרום, לממלכת תימן, חייבר, והקימו שם ממלכה יותר גדולה שנקראה ממלכת חייבר. אבל הייתה לו סיבה של שנאה ליהודים, משהו אישי, לא ניכנס לזה. אבל את היהודים בארץ ישראל הוא כיבד. כאשר המוסלמים כבשו את ירושלים,
אז לא היו יהודים בירושלים, הנוצרים רצו להיכנע רק לחליף. אז החליף עומר בא בצניעות רבה, הגיע לירושלים, חתם על הסכם הכניעה, אבל הנוצרים רצו שיהודים לא יוכלו בהמשך גם כן לא יכנסו לירושלים. אז החליף עומר התעקש על זה, ש70 משפחות של יהודים יכלו כן להיכנס לירושלים. בהמשך, כאשר מדובר על ארץ ישראל, שהיא נחשבה לארץ של היהודים, כמו שהצעתי מסורה 17, כן? לא היה ויכוח על הר הבית, כאשר כעב בן עכבר, שכאילו התאסלם, בא עם החליף עומר לירושלים, והוריד את הנעליים כאשר הוא נכנס לקצה הר הבית, אז החליף אמר לו, אתה לא באמת התאסלמת, אתה עדיין יהודי. כי זה נחשב למשהו יהודי. בהמשך, מנהיג נוצרי מירושלים בשם סביוס, סיפר על זה שהיהודים ביקשו מהחליף, יותר מאוחר, לא אומר, לבנות מחדש את בית המקדש, שהנוצרים החריבו, או לפני הנצרות, שהרומאים החריבו. ועבד אל-מאלכ החליף בנה 2 מסגדים, בהתחלה את מסגד עומר כיפת הסלע, ואחר כך את אל-אקצא. ויש בכפר בשם ניבה, שזה אמור להיות נוב עיר הכהנים, במסגד אבן גדולה, ששם כתוב בערבית, בנינו בהר הבית את אל-אקצא, ואת בית אל-מקדש. מה זאת אומרת? קודם כל שהם היו פה יהודים, לפחות בארץ ישראל. ושנית, שמדברים להקים את בית המקדש. בית המקדש קיים, אולי הוא לא מספיק יפה, לא מספיק מכובד, אבל כיפת הסלע, מסגד עומר על שם החליף עומר, זה בית המקדש שהוא קם עבורנו. אי אפשר להגיד שהוא לא קיים, ואי אפשר להגיד שכל הר הבית שייך למוסלמים. כל הדבר הזה זה שקרים ומקור רק לסכסוכים. חייבים לדעת את האמת. רוצים מקדש יותר יפה, שעשו יותר יפה. אבל לא הייתה אז כזאת איבה. ועם הזמן, ידוע גם תור הזהב של יהדות ספרד. היו הרבה סיפורים, אבל זה מה שיצר את הסכסוכים. וחייבים, עכשיו, מה קרה? מאיפה כל האלימות של האסלאם? האסלאם של היום זה לא אסלאם, אני מדבר על האסלאם של האחים המוסלמים, זה ג'יהאדיזם. מוחמד קיבל מצווה בסורה השנייה, הוראה, אין מקנים דת בכפייה, לקראת סוף הסורה. מה זאת אומרת? אסור לכפות, לא בכוח, וגם לא במצור, ולא בשום דבר אחר. האסלאם זה דבר נאור, צריך לרצות לקחת אותו, אחרת זה לא מכובד. כן, אבל מוחמד לא ידע לקרוא את מה שהוא קיבל הוראות מהמלאך, והוא עשה את מה שרגיל לפי המוסר הערבי, של לשקר, לגנוב, לרצוח, כל מיני נוכלויות. ככה היה הסוף של הסכמי חודייביה, שעשו הסכם שביתת נשק ל9 שנים בערך, והפרו אותו אחרי 2, וככה היו הרבה דברים שהוא עשה בניגוד למה שנאמר לו. וכאשר נאמר לו, אבל קיבלת הוראה אחרת, אז התחמן הזה, שהוא היה בן אדם גדול, ללא שום ספק, אבל בתור בן המוסר השבטי מדברי הערבי, הוא עשה את עצמו, מקבל מסר מהמלאך, שמותר, שאפשר להרוג ולנהוג באלימות, או כל מיני קשיים אחרים, כדי להקנות את האסלאם. שזה היה חלק, שזה גרם לג'יהאדיזם בסופו של דבר, וזה דבר אסור בהחלט, וחייב להיפסק. זה לא המקרה היחיד, אבל זה מקרה טיפוסי, של סטייה ממה שהוא קיבל, שזה הסיבה לאלימות הזאת, המכוערת באסלאם, שרק אתמול ראינו חלק
ממנה, שלא לדבר מה שהיה בשביעי לאוקטובר ועם הילדים אחר כך. אז איך מסיימים את זה? מסיימים בדבר אחד, אנחנו היהודים והמוסלמים, כולנו, אני מדבר גברים בני ברית, יש לנו ברית, בריתו של אברהם אבינו, עם אלוהים, זה ברית עם אלוהים. ברגע שבעל ברית אחד, ובדרך כלל זה מוסלמים, פוגע ביהודי או יהודים, או הורג אותם, הוא מפר את הברית המשותפת עם אלוהים. ולכן יבוא יום, כמו שיבוא היום של כל כלב, שכל האלימות הזאת תיענש. זה הסיום מבחינתי. וחייבים להפסיק עם זה, ולחזור לאסלאם הנכון, שנאמר בו אין מקנים דת בכפייה, ולשלום בין היהדות והאסלאם. אפשר לפרט יותר, זה לא חשוב. תגיד לי, אבל אתה בא ואומר, איך אפשר למנוע את השנאה? בסוף, מה המסקנה שלך? בעצם אתה מדבר יותר אל המוסלמים מאשר ליהודים. אתה לא מדבר ליהודים, אתה בא ואומר למוסלמים, תפסיקו עם האלימות. אבל אנחנו לא יכולים לעשות כלום לפי דבריך, אלא אלוהים יעניש אותם. יכול להעניש אותם בעוד שבוע, אבל גם בעוד 1000 שנה. אלוהים גם מעניש אותנו. גם מה שהיה בבית שני שיצאנו לגלות, זה בגלל אותם החטאים של הוספת מצוות, וזה לא הפסיק עד היום. זה הבנתי, אבל אני עכשיו מדבר... לא, אבל אני רוצה לגמור בסורה 17, יש גם נבואה, שאם לא נקיים את המצוות, אז עוד פעם נגלה מארצנו, לא נשמור על ארצנו, וגם זה אותו דבר שיש בדברים פרק ד'. חייבים תיקון גדול ביהדות, להוציא את כל מצוות היתר שמבזות אותנו, שרבים פה חילונים שלא מוכנים לשמוע מאלוהים, בגלל שההלכה עושה את כל הדת לדבר אידיוטי. תן לי לסכם. אתה בא ואומר שבשביל להפחית או להוציא לגמרי את השנאה בין יהודים לבין מוסלמים, צריך לבטל את מצוות היתר. זה מה שאתה אומר. גם בין ימין ושמאל, גם בין חילונים ודתיים. אני כבר לא מדבר על החרדים עם החטאים שלהם. לא, אם אנחנו נבטל את מצוות היתר, זה יביא יותר שיתוף פעולה וידידות מאשר היום. גם בתוך העם. גם בתוך העם וגם עם המוסלמים. טוב, זה... בהחלט. תודה רבה לך, הבנתי את הרעיון, ועוד נכונו לנו עלילות. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.